מה התיקון לגבר שפוגם בברית? תשמע ממני, תתרחק מזה כרחוק מזרח ממערב, אלא אם כן זה לשם מצווה בהיתר. אני לא מצליח לשמוע את כל החוקים. מה למשל לא? אם זה זרע לבטלה... אתה יכול אם תרצה. ואם אתה פוגם בברית אז לא שווה כל התורה שאתה לומד. אני אומר לך שהחמאס והחיזבאללה זה חרטא לעומת יצר הרע שלך, שהוא מנסה להכניס אותך בגיהנום עמוק עמוק. תיזהר ממנו. אם תעמיד מול עיניך את הציור מה יעשו לך על העבירות שאתה עושה, יהיה לך יותר קל להתמודד. עדיף חילוני, לא שומר תורה מצוות, שומר על הברית מאשר תלמיד ישיבה כל היום ללמוד תורה ויפגום בברית. כמה איומה תהיה הבושה והבהלה מלפני הקדוש ברוך הוא מיום הדין בלבד, מעצם ההופעה לפניו ומעצם ההכרה כמה חטא לפניו ופשע כנגדו. זוועות ורעמים ושיטפונות שרפות, לבה רותחת, הוריקנים, הכל. תתעוררו, אל תקראו לי זה כוחות הטבע, זה אני. הטבע זה גימטריה אלוקים. אני אראה לכם, אין לכם כוח עם כל החוכמה שלכם. 3 גלים אני מפרק מדינה, אני רק מביט, האדמה רועדת. תתעוררו. תבינו, אני לטובתכם, רוצה לעורר, יש תכלית למה באתם, אתם לא נמלים, אתם באתם עם שכל, אתם שולטים בבריאה, תשיגו עם השכל מי נתן לכם אותו, תהיו עם שכל, תתבוננו, מי נתן לכם, מאיפה הרגשות בכלל שלכם, איזה מצפון, למה לבעל חי אין מצפון, למה אריה טורף, למה אין לו מצפון כמו שלך, כי הוא לא בן אדם, הוא בא, יש לו תכלית, יש לו אינסטינקט חייתי, טבעי ותו לא. עם ישראל כרתו ברית עם השם בסיני. כרתו ברית עם השם בסיני. זו שאלה קצת קשה שהרבה מבקשים ממני לשאול אותך, זה לגבי הפגם הברית. ברגע שאדם עושה עוון, נברא משחית, שתפקידו להשחית אותך. עכשיו, המשחית הזה צריך להיות ניזון. אז מה היה יכול הקדוש ברוך הוא להגיד לאדם? סליחה, אתה בראת אותו, תזון אותו. ומה המזון שלו? ההשחתה שלך. ואז הוא מבטל אותך מהעולם. מה עושה הקדוש ברוך הוא ברוב רחמיו? הוא נושא את העוון, דהיינו את המשחית שנקרא עוון שנברא על ידך, והוא זן אותו. במקום שהוא ישחית אותך, הוא זן אותו. אז אתה מייצר משחיתים, ומעמיס על הקדוש ברוך הוא שיזון אותם בשעה שאתה עובר נגדו, שאתה עושה את העבירה. וזה נקרא זנת העולם כולו, כולל המשחיתים. איזה חוצפה, איזה חוצפה. אתה יוצר את העוון, אתה מייצר אותו, אתה לא זן אותו, והוא צריך לזון אותו ועוד נסבול אותך ועוד רחם עליך, וכל יום אתה מייצר עוד. זה רחמים שאין כדוגמתם. כמה אפשר לשתוק? 2, 3, אבל אתה מייצר כל יום חטאים מעוונות ובורא משחיתים. השם נושא עוון. מה התיקון לגבר שפוגם בברית? תשמע ממני, תתרחק מזה כרחוק מזרח ממערב, אלא אם כן זה לשם מצווה בהיתר. בין הדברים כתוב שמירת שבת כהלכה. צריך לחלק לצדקות, צריך להאכיל יתומים, אלמנות, צריך לעשות כל מיני פעולות כאלה ואחרות, ללמוד תורה. כשקוראים קריאת שמע על המיטה, זה מבטל מהמזיקין האלה והשדין האלה שנבראו על ידי קריאת שמע, והיא מפילה אלפים ורבבות מהם. אבל מה שהאדם מייצר, השם ירחם, כמה חילות של משחיתים, שדים שממתינים לך רק שתשתחרר מהגופה. אם תעמיד מול עיניך את הציור מה יעשו לך על העבירות שאתה עושה, יהיה לך יותר קל להתמודד. הכוח של אדם צדיק לעומת אדם שאינו צדיק זה כוח הציור. הצדיק יודע לצייר ציורים שמונעים ממנו לחטוא. אם בן אדם קשה לו להעסיק לעשן, קשה לו, תלכו למחלקות שאנשים יש להם סרטן הריאה, תראו איך הם שוכבים שם, הם ודאי הפסיקו לעשן, ותראו באיזה מצב ומה הם מוכנים היו לעשות בשביל לצאת מפה חיים ושלא יהיה להם את המחלה. אתה רואה אנשים גוססים בגלל שהם נהנו כמה דקות כל פעם כמה דקות,
כמה דקות וזהו, ולא ראו את האחרית, לא מסתכלים קדימה, לא רואים את גודל האסון שבדרך. כרגע הם רואים את התאווה ואת ההנאה. כדאי להתאפק, ומי שזוכה לדבר הזה, זוכה לדברים גדולים. בפרט בדבר הזה, אדם שנשמר מזה, זה בחינה גדולה מאוד של יוסף הצדיק. כתוב 3 הקדוש ברוך הוא אוהבן, ואחד מהם זה רווק, בעיר שיש בה הרבה נשים, רווק שגר שם בלא חוטא, הקדוש ברוך הוא אוהבו. אתה יודע מה זה להיות אהוב אצל הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא בבוא הזמן פותח ופותח ופותח ונותן לו לאין שיעור בעולם הזה. מי ששומר על עצמו, הקדוש ברוך הוא שומר וישלם לו תשלומים לאין ערוך. ומי שמקל בחייו ומקל בעצמו בשביל הנעת רגע, עתיד ליתן את הדין וקשה מאוד. יש ספר שנקרא קיצור שולחן ערוך של הרב גנץ פריד, יש לו פרק שלם על זה, והוא מסביר את חומרת העניין ומה צריך לעשות בשביל לנצל מזה. ואם אדם עושה את הפרטים האלה ושומר עליהם, ויש גם שמירות, הרי לא מגיעים לזה סתם, הסתכלות אסורה וכו' וכו' גורמת, ועוד כמה דברים. אז אם אדם נמנע מדבר שהוא יודע שיגרום לו, ואתה מעסיק את עצמך בדברים אחרים, ויש עצות טובות לזה, אז אתה לא תצטרך לחטוא בזה. הרי כל בני אדם הם בני אדם, אז איך חלק כן מצליחים וחלק לא? חלק שומרים על עצמם וחלק לא. למה התורה מזהירה ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם? התורה אומרת לך במפורש איפה הבעיה. הבעיה בעיניים. העין רואה, הלב חומד, וכלי מעשה גומרים. אז כבוד הרב אומר בעצם ללכת עם מסכה על העיניים. עם בורקה, בורקה. ככה, כמו סוס. מה, אתה רואה שאני הולך עם בורקה? לא. אז איך? פשוט ללכת ולהחליט שאתה לא מסתכל, להיות גבר. גבר זה מי שיכול לא להסתכל. אם אתה גבר, אתה מחליט, אני לא מסתכל. אם אני בתהליך כלשהו ואני רוצה עוד כלים לדעת איך להתמודד עם שמירה על העיניים. אני הייתי ממליץ לך, המלצה כנה ואמיתית, קח פסק זמן, סע לירושלים או לצפת, תשב בישיבה קדושה בין חודש ל3 חודשים, סך הכל. תתקדש על ידי לימוד תורה קדושה בחבורה קדושה, כמה שתכניס יותר מוסר בלימוד גמרא ותבין מה שהצדיקים אומרים, ככה יהיה לך קל אם אחר כך תרצה לצאת ולהתמודד, כיוון שהאדם שמכיר את האמת מבפנים, לא רק שמע מבחוץ, חי אותה, אתה תוכל יותר קל להתמודד. זה לא עדיין הסוף, והניסיון יהיה, ויצר הרע לא מוותר, אבל אתה תלמד תכסיסים שלא להתקל בו כמה שאפשר. אתה רוצה שאני אעזור לך בזה? בכיף. מוכן, אשריך. היום זה יש כאלה תאוות ומידות, יש ניסיונות של הרחוב שהשם מרחם, שאי אפשר. מי שיוצא כבר לרחוב היום הוא כבר... הוא ברחוב. איך הוא יכול להישמר בעיניים קשה מאוד. אני מסכים איתך, מה יעשה עם בחור צעיר כמוך? הולך עם החבר'ה מה נהוג, עולה לישיבה, מתחזק שם, מכין את עצמו לחיים, שידוך טוב, מתחתן בונה בית, ואחרי שיש לו פת בסלו יותר קל. הבנת עיוני? עכשיו אני יודע שיש איזה חטא מסוים שאתה חייב עליו פי ד' תעניות. אתה כבר יודע מה. תענית דיבור אם אדם עושה שקולה לאלפים של תעניות צום. כמה שאתה יודע שאתה עשית פי ד' כאלה שאתה חייב. באמת, אני רוצה משהו פרקטי, מאוד פרקטי. פרקטי, קבל על עצמך כל שבת להיות בתענית דיבור. אתה יכול לשיר, אתה יכול לברך, אתה יכול להתפלל, אתה יכול ללמוד תורה בקול ובנעימה, אתה לא מדבר דברי חול סתם ככה, אסור לדבר דברי חול בשבת, אז בכלל זה קל. אבל בשבת כל מה שעושים זה פי 1000. זה קשה. נכון. תקופה מסוימת או כל הזמן? בוא נתחיל שנה ראשונה. זה לא קשה, זה לא קשה. עשיתי את זה כמה שנים וזה כמעט היה לי קשה לדבר אחר כך. אני אומר לך. אני עוד באלה מנסה להקל איך אני מתחיל את זה, אבל בסדר. יש לי חתן שעושה את זה כבר כמה שבתות וזה עובד.
אבל במידה שבן אדם מתחתן, הכל נמחק לו? אם הוא חוזר בתשובה, יום החתונה לדוגמה, זה יום גדול וקדוש שמתפוקקים כל עוונותיו. כמו פקק, יש בקבוק, מלא עבירות, שמים עליו פקק. אם הוא חוזר בתשובה והיא חוזרת בתשובה, לכן תראה דתיים שמתחתנים, תחת החופה אתה רואה אותם מתפללים. יש כאלה אפילו צמים ביום החתונה בשביל מרוק עוונות מתוך חזרה בתשובה, וכשמתחתנים בדרך הזאת ולא חוזרים לסורם, העוונות האלה לא ייזכרו להם כלל. וחתן הוא מלך ביום חופתו, והוא צריך שמירה 7 ימים, שילוו אותו תמיד 2, כי יצר הרע מתקנא בו מאוד ומחפש להכשילו. אז צריך לדעת, חתונה זה תאריך גדול מאוד, או אדם שעלה לשררה ולגדולה בבת אחת, זה גם כן דבר גדול. זה זמנים מיוחדים שאדם זוכה בהם, אם הוא חוזר בתשובה למרוק עוונות. אבל לא צריך לחכות עד החתונה. אם אתה חוזר עכשיו, ובחתונה אתה ודאי שמקבל עליך לבנות את הבית יהודי כמו שצריך, לא יזכירו לך שום דבר מעוונותיך. אבל זה מה שהתכוונתי בהתחלה כשעניתי לך. כשאתה חוזר בתשובה מהדבר, יש דרך תיקון על העבר. איך מתקנים את העבר? איך מתקנים את העבר? זה בספר שאמרתי לך של הרב גנצפריד. תודה רבה, עזרת לי. בהצלחה. תודה רבה, כבוד הרב. תהיה בריא, בהצלחה.